היי כולם, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew, והיום אנחנו בגן העצמאות. המזג אוויר כל כך יפה, ממש מושלם היום, שאני חשבתי שזה יהיה כל כך נחמד לשבת איתכם פה בגן העצמאות, לראות את הים. חבל שאתם לא יכולים להרגיש קצת את הרוח הנעימה היום, אבל אתם יכולים לראות את הדשא והעצים והים. גן העצמאות הוא באמת אחד המקומות beloved, האהובים עליי בתל אביב, והיום אנחנו נעשה את הפודקאסט מפה. אז יאללה, מתחילים. אז היום אני חשבתי על מה אני אדבר, ואז ראיתי שאני קיבלתי מייל ממישהו שקוראים לו אתורה. תודה אתורה, היי. והוא כתב לי שיש מכשיר זה מכשיר חדש מאוד מאוד מיוחד, שיכול לקחת מים מהאוויר וממש לעשות מים במקום שאין מים. אז אני התחלתי לחפש קצת, ואני רואה שזה מישהו שקוראים לו עומר יאגי, בסדר? עומר יאגי, והוא באמת עשה מכשיר מאוד מאוד מיוחד. מה כל כך מיוחד במכשיר, in this machine? בדרך כלל יש לנו מכשירים שיכולים לקחת מים מהאוויר, בדרך כלל הם צריכים הרבה אנרגיה, אוקיי? אז זה לא כל כך טוב, אפשר לעשות מים, אבל צריך הרבה אנרגיה. או שהם בסדר, הם לא צריכים אנרגיה, אבל אז הם צריכים להיות במקום מאוד לח זה moist, בסדר? מקום מאוד מאוד לח, ורק ככה הם יכולים לעבוד. אבל המכשיר הזה של עומר יאגי הוא מכשיר מאוד מיוחד, כי הוא יכול לעבוד גם במקום ממש לא לח, רק עם 20% של לחות of humidity, בסדר? רק 20% לחות, והאנרגיה שלו באה מהשמש. מהשמש, אז אפשר לשים אותו בגג כל היום, במקום רק עם 20% לחות, 20% humidity, 20% לחות, ואחרי 12 שעות יש לנו קרוב ל3 ליטר מים. זה ממש מגניב. אז אני מחפשת, אני רוצה ללמוד בשביל לדבר איתכם על זה, אני רוצה קצת ללמוד על הנושא. ופתאום אני רואה שעומר יאגי הוא קיבל פרס נובל, אוקיי? הוא קיבל פרס נובל, והוא גם קיבל פרס ישראלי, פרס וולף לכימיה. ופתאום אני רואה שיש לו סיפור מאוד מעניין לעומר, והוא אדם ממש יפהפה, beautiful person, אדם מאוד יפה. והיה ראיון, אינטרוויו מאוד ארוך איתו בעיתון הארץ, עיתון בעברית. אז חשבתי, יאללה, בוא נספר לכם קצת על החיים הממש מעניינים של עומר יאגי. אז זה הסיפור שכתב גדעון לב בעיתון הארץ. היום יום חם באמן בירדן, 1975, ילדים בבית ספר, ופתאום שומעים צלצול, את הצלצול של הפעמון of the bell, וכל הילדים רצים אל החצר, ויש ילד אחד, הוא בכיתה ד', הוא ממש רזה, הוא קצת ביישן, והוא לא רוצה לצאת לשחק עם הילדים. הוא רוצה להיות בבית ספר, והוא רוצה לקרוא ספרים. הוא הולך אל הספרייה, מה זה ספרייה? The library. הוא הולך אל הספרייה, והוא רואה שהספרייה פתוחה. זה מאוד מוזר, בדרך כלל תמיד צריך מורה או מורה בספרייה, אבל עכשיו זה פתוח.
והוא לבד בספרייה. והוא מספר עכשיו, אחרי 50 שנה, הוא מספר את הרגע הזה ששינה את הכל. הוא פותח ספר, הוא הולך, פותח, והוא רואה שם ציורים של מקלות וכדורים, וזה היה מולקולות. והוא, תראו איזה יפי, ציפורים. זה היה מולקולות, והוא לא ידע מה זה, אבל זה משך, it attracted him. זה משך, הוא לא יכול להסביר את זה. וגם אני מרגישה שכשאני הייתי קטנה, יש דברים שאני קראתי או ראיתי והייתה לי משיכה, ועד היום זה דברים שיש לי תשוקה, passion מאוד מאוד חזקה. אז הוא באמת ראה, הוא לא ידע. וזה היה רגע כל כך חשוב בשבילו, שהוא לא סיפר לאף אחד. זה היה כזה רגע, הוא אמר, זה סוד, אוקיי? It's a secret. אני צריך לשמור על זה בסוד. והוא הלך הביתה והיה לו בלב את הרגע הזה. זה היה כמו רגע קדוש. ואחר כך הוא למד עוד והוא גילה, he found out, הוא גילה שזה מולקולות. וזה הבסיס של כל מה שיש בעולם. והוא אומר, וואו, אם זה הבסיס, בטח אני רוצה ללמוד את זה. אז בשבילו זאת הייתה תשוקה. והוא אמר, עומר יגי, אני לא רוצה להתחתן, אני רוצה את כל החיים שלי לעסוק במולקולות ובכימיה. והאדם הזה הוא פלסטיני, הוא הפלסטיני הראשון שקיבל פרס נובל במדע, ועכשיו הוא גם אולי לא הפלסטיני הראשון שקיבל פרס וולף בישראל. ובן לילה הוא גאווה גדולה לכל האנשים מהעם שלו, והרבה הרבה חוקרים פלסטינים צעירים גם רוצים ללמוד ממנו. אז גדעון לב אומר לו, וואו, כשאתה פגשת את המולקולות, זה נראה כמעט כמו התאהבות, you fell in love. אז הוא אומר, כן, זה כמעט כמו לפגוש את אהבת חייך, the love of your life, את אהבת החיים שלך, אהבת חייך. ומהרגע הזה אני נשארתי מאוהב במולקולות, ביופי שלהם. זה היה הכוח. אני רוצה לבנות דברים יפים. ומה זה באמת הדבר המדהים הזה שהוא גילה? אז באמת כמו ספוג, זה לא באמת ספוג, like a sponge, שיכול לנקות את האטמוספירה, לנקות את האטמוספירה, ובאמת גם לקחת מים מהאוויר ולעשות מים. זה שתי דברים שאנחנו, האנשים, צריכים ממש, זה משהו מאוד מאוד מיוחד. אז אנחנו עוד נדבר על הכימיה, אבל עכשיו עדיין אנחנו באמן של שנות ה-70, the 70s, שנות ה-70 עם יגי הילד, והפעם הראשונה שהוא פוגש את המולקולות. והוא מספר את הסיפור הזה, וזה נראה שהוא חי מחדש את כל הדברים, ופתאום אנחנו שוכחים שהוא פרופסור באוניברסיטת קליפורניה בברקלי, שהוא עשה דברים כל כך גדולים, ועוד פעם הנה הוא הילד, הנער, הביישן והרזה. אז הוא שואל אותו, גדעון לב, למה אתה שמרת על הרגע הזה בסוד? למה? אז הוא אומר, אני הרגשתי שזה מקודש, it's sacred. זה פשוט מדהים. הוא אומר, לא רציתי לומר שום דבר. הוא אמר, כשאני הייתי ילד, אני תמיד הייתי לבד, אבל לא באמת לבד, אבל לבד. אני גדלתי במשפחה גדולה מאוד, עם הרבה מאוד רעש, והרבה אחים ואחיות. יש לו 12 ילדים במשפחה, אוקיי? והוא באמצע.
והוא אמר, כל החיים שלי אני רק הסתכלתי על מה קורה. אני לא שיחקתי, לא רציתי אופניים, לא רציתי כדורגל, לא רציתי לדבר עם אף אחד. רציתי רק להסתכל. וכשאני ראיתי את הציורים, these drawings של המולקולות, אני חשבתי, מצאתי אותם. הם שלי. אני לא יודעת, זה כל כך יפה וכל כך wholesome. אז יאגי הוא השישי, הוא 10 אחים ואחיות. הוא השישי, וההורים שלו הם גדלו במסמיה. מסמיה זה ליד גדרה, היום קוראים לזה גדרה. ובזמן של המלחמה, מלחמת העצמאות ב-1948, המשפחה שלהם הייתה צריכה לעזוב בגלל המלחמה, והם הגיעו לירדן בלי כלום. והוא אומר, הם היו מאוד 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 עניים, poor. והוא אומר שהוא הסתכל על המולקולות, זה היה סוג של בריחה. בריחה זה escape. סוג של בריחה, בגלל שההורים עבדו. כל הזמן הם עבדו. האמא שלו, היא לא ידעה לקרוא ולכתוב. היא בטח אישה מאוד חכמה עם ילד כזה, אבל היא לא ידעה לקרוא ולכתוב. והיא כל הזמן עבדה עם הילדים בבית. ואבא שלו, גם הוא למד רק 6 שנים בבית ספר. גם כנראה אדם מאוד חכם, הוא עבד, הוא היה קצב, a butcher, והוא אמר שאנחנו חיינו עם הרבה חיות, והיה כל הבית היה חדר אחד, חצי היה בשביל החיות ולתת להם אוכל, ובחצי השני, on the other half, אנחנו חיינו בלי חשמל, בלי מים. אז הוא אומר, אני ברחתי, I escaped, אני ברחתי מכל הקושי הזה, ואני חשבתי רק על מולקולות כל הזמן. אבל משהו בבית, אם יש מוח זה באמת נשאר, משהו בבית הצליח להפעיל אותו, והוא מדבר הרבה על אבא שלו. אבא שלו זה מואנס יאגי, והוא היה מקור של השראה. השראה זה inspiration. הוא היה מקור של השראה, a source of inspiration. אז הוא מספר על האבא, והוא אומר שאבא שלו הוא נפטר בירדן לפני 31 שנה. ולאבא, שהוא היה קצב, butcher, הייתה לו קצבייה, שזה butcher store. וזה היה בין הבית של המשפחה ובין הבית ספר. כל יום, עומר הקטן היה צריך ללכת 3 קילומטר לבית ספר, אוקיי? ואז הוא היה הולך עם אבא שלו עד לקצבייה, till the butchery store, the meat store, והוא היה מדבר עם אבא שלו הרבה, אוקיי? אז אבא שלו נתן לו שיעורים בחיים. והוא תמיד היה מדבר הרבה עם אבא שלו. ואפילו שאחים שלו היו באים, האחים, כל הילדים היו מדברים ביחד, והוא תמיד דיבר עם אבא. ובסוף של יום הלימודים, בדרך חזרה הביתה, יאגי היה עוצר בחנות והיה עוזר. והוא אמר, זה מאוד מעניין שהוא עבד עם בשר מיט, והוא עשה זה קצת כמו במעבדה, in a lab, בסדר? הוא למד מאבא שלו שכל דבר צריך לעשות נכון. צריך לנקות את החלון ואת הרצפה ואת המכונה, the machine, כל דבר צריך לעשות נכון. ואם אני לא עושה נכון, הוא היה אומר, תעשה עוד פעם, ועוד פעם, כמו מיסטר מיאגי, הוא היה אומר עוד פעם, עד שהוא היה שמח.
הוא אמר, אתה צריך לעשות דברים הכי טוב. והוא אומר, אפילו אם זה פשוט לעבוד עם בשר, אז הוא למד להצטיין, to excel. אני חושבת שזה מאוד מאוד מרגש, רוח של האדם, של משפחה שאין לה כלום, אבל אנשים רוצים להצטיין, רוצים לעשות טוב, רוצים לעשות נכון, ומזה יוצא האנשים החכמים האלו שמשנים את העולם ואולי אפילו מצילים את העולם. אז באחד הימים, כשיאגי היה בן 15, הוא הגיע לחנות בשביל לעזור לאבא שלו. ואבא שלו אמר, אוקיי, תיקח את הבשר, תעשה. והוא אמר, אני הייתי ממש טוב, וגדעון לב אומר שהוא עדיין גאה, he's still proud, רואים. הייתי ממש טוב. אבל אבא שלו רצה שהוא יעשה את זה בדרך שלו, in his way. והוא אמר לא, ואני המשכתי והייתה לי את השיטה, the method, את השיטה שלי. ואבא שלי אמר לא, תעשה בשיטה שלי, והייתה קצת מריבה, a little fight, והוא אמר, אבא, אם אתה רוצה לעשות בשיטה שלך, תעשה בעצמך, do it yourself, תעשה בעצמך. אני עושה בשיטה שלי. והוא זוכר את זה עד היום, בגלל שזה היה רגע חזק. הוא אמר שבפעם הראשונה אבא שלו הקשיב, ואבא שלו ראה שהוא מביא משהו לשולחן, והוא לא רק לומד ממנו, הוא גם יכול להביא את שלו. ואחרי קצת זמן, לא הרבה זמן אחרי שזה קרה, אבא שלו קרא לו ואמר, אני רוצה לשלוח אותך לארצות הברית, לאמריקה, ואני רוצה שאתה תיסע ותלמד שם. והוא אמר, אני לא רוצה, אני רוצה ללמוד באמן, לא מבין. ואז הוא אמר, לא, והוא התעקש, he insisted. הוא אומר, עד היום אני לא יודע למה הוא כל כך התעקש. אולי הוא ראה שאני תלמיד טוב, והוא חשב שיש לי סיכוי להצליח באמריקה, במקום שאיפה שאנחנו היינו לא היה שום סיכוי להצליח. אז הוא הלך לשגרירות, the embassy, לשגרירות, והוא חיכה שבועיים עד שהוא הלך לשגרירות, וכשהוא הגיע, הם שאלו אותו, כמה כסף יש לכם? ובגלל שהוא היה כל כך חכם, והוא עזר לאבא שלו, הוא ידע, והוא אמר, יש לנו, לכל המשפחה, יש לנו $9,000, $9,000. אז הוא אמר, אוקיי, מחר אני רוצה שתבוא עם צ'ק של $9,000. אז גדעון לב אומר, מה? הוא ביקש שוחד? He asked for bribe? הוא אומר, לא. זה היה צ'ק להראות שאני עובר לאמריקה ושאני יכול להשתמש בכסף הזה באמריקה, יש לי כסף של עצמי. וזה היה כל הכסף של המשפחה, כל החסכונות, savings, כל החסכונות, אבל אבא שלו אמר, כן, אין בעיה, הוא לא היסס. להסס זה to hesitate, אז הוא לא היסס, בסדר? הוא אמר, לך לבנק, תכין את הצ'ק, ואתה נוסע לאמריקה. אז הוא היה בן 15, בא מירדן לאמריקה, וכבר היו לו 2 אחים באמריקה. אבל הוא היה בניו יורק, והם היו במקום אחר. אז אחד עזר לו קצת, והוא מצא לו חדר, ואז הוא עזב, והוא היה לבד, בן 15. מה אנשים עושים? איזה חיים? להתחיל חיים חדשים. ואחרי שהוא הגיע, הוא התקשר לאבא שלו, ואמר, אבא, מה אני עושה? למה אני פה? מה אני עושה? ואבא שלו אמר לו, לך, קח את הציונים שלך, your grades, תיקח את הציונים שלך מכיתה ט', לך לקולג' ותגיד שאתה רוצה ללמוד בקולג'.
אז הוא אמר, מה? אבל אני לומד בבית ספר, לא בקולג'. הוא היה בן 15. הוא אמר, לא בבית ספר, תיכון, הייסקול? הוא אמר, לא תיכון, לא תיכון. לך לקולג'. אז הוא הלך לקולג', הוא הראה את הציונים. אז הם אמרו, אוקיי, בוא נראה. מי אתה? תלמד, ואם אתה תצליח, אנחנו ממש נרשום, we'll sign you up, אנחנו נרשום אותך. ובאמת הוא הצליח, ובסוף הסמסטר הם רשמו אותו, והוא היה אפילו לא בן 16. אז גדעון לב שואל אותו, אתה ידעת אנגלית? והוא אומר, אני ידעתי לקרוא ולכתוב כי אבא שלי מאוד מאוד רצה שאנחנו נדע אנגלית וכל מיני שפות, אבל בעיקר אנגלית, אבל אני לא הבנתי כי הם דיברו את האמריקאים, כי הם דיברו מהר, כל מי שלומד עברית בטח יודע, הם דיברו מהר ועם סלנג, והוא אמר, אני יכלתי לכתוב, אז בשביל לדבר עם אנשים אני הייתי כותב. ואחרי כותב על פתק, על הנוט, מה אני רוצה. אחרי 2 בקולג' יאגי התקבל לאוניברסיטה של מדינת ניו יורק באלבני, ואז הוא הבין שזה ממש ממש בעיה קשה. הוא השתמש בכל $9,000, אוקיי? אצלנו במשפחה אנחנו אומרים שאמריקה אוכלת את הכסף. טוב, בגלל שאנחנו לא גרים באמריקה, אבל אם אני נוסעת לטייל באמריקה, כל יום הכל עולה כל כך יקר. אז ככה זה בשבילו $9,000, שזה היה כל החסכונות, the savings של כל המשפחה, תוך שנה אחת הוא השתמש בהכל. אז הוא היה צריך למצוא עבודה. אז הוא עבד בסופרמרקט, והוא סידר וניקה וסידר מדפים, והוא היה בלימודים, אבל הוא כל כך אהב את הלימודים, והוא התחיל ללמוד כימיה אורגנית, והוא אמר, איזה יופי, זה כל כך יפה. והסטודנטית הסתכלה עליו וחשבה, מה הבן אדם המוזר הזה, מה הוא רוצה? בהמשך הוא רצה לעשות דוקטורט, אוקיי? אז איך הוא מחליט איזה דוקטורט? הוא רצה לעשות משהו על מולקולות שהן מאוד מאוד יפות, אוקיי? אז גדעון לב אומר, אני לא מבין, אתה בחרת את הנושא לדוקטורט בגלל אסתטיקה? הוא אומר, כן, זה לא היה רציונלי, אוקיי? אני אמרתי, אני אפגוש את המנחה, the supervisor, ואם הוא נחמד, אני אעשה את הדוקטורט שלי על המולקולות האלה. אוקיי, אז המנחה הזה היה פרופסור וולטר קלמפרר, והוא היה חזק והוא היה נוקשה, סטיף. הוא אומר, הוא היה קצת כמו אבא שלי, אבל לא בבשר, אלא במדע, in science. והוא אומר את זה עם הרבה חיבה, with love. והוא לימד אותי איך לעשות ניסויים, experiments, איך להיות דייקן, punctual, והוא חיזק את מה שאבא שלי לימד אותי, שצריך לעשות את מה שאני אוהב, לעשות דרכים חדשות, ואף פעם לא ללכת אחרי אחרים. אני כל כך אוהבת את העצה הזאת. והוא באמת אהב את זה, וכבר באמת הוא ממש בהתחלה של הקריירה שלו, הוא הצליח להגיע להישג, achievement מאוד מאוד גדול. הוא אמר שהם לקחו, אז הם קראו לזה shake and bake, לערבב ולאפות, shake and bake. פשוט לוקחים חומרים, הם לא יודעים מה זה עושה, ואז אחר כך הם בודקים מה קורה. ולא היה לזה היגיון, זה סתם היה כיף. אבל באמת עם הכיף הזה, shake and bake, הם שמים ביחד כל מיני דברים, יוצא כל מיני דברים מעניינים. אבל הוא אמר, אני רוצה
משהו אחר. אני לא רוצה shake and bake, אני לא רוצה לעשות משהו רנדומלי. אני רוצה לבנות, to build, לבנות כמו לגו, בסדר? וזה באמת היה החלום, ככה הוא אומר, של הרבה כימאים, לבנות כמו לגו. והוא ניסה, והוא הצליח באמת לבנות חומרים, והוא אמר, זה לא היה כל כך טוב, ככה הוא אומר, הוא צנוע, he's modest, אבל הוא אומר, אנחנו היינו הראשונים שהראו שלא צריך פשוט to shake and bake, אפשר לעשות ממש לבנות בצורה מסודרת. אז הוא אומר לו, זה יכול להיות נובל, לא? אז הוא אומר, אולי אם הייתי ממשיך. אבל הוא לא המשיך. בקבוצה שלו הייתה סטודנטית שהיא מאוד מאוד רצתה לעבוד על כימיה אורגנית. והוא לא רצה, לסטודנטית הזאת קוראים גואן מינג לי, והיא רצתה לעבוד על כימיה אורגנית. והוא אמר, זה לא מעניין, הרבה אנשים עושים את זה, והוא אמר, זה ממש מעניין, הוא אמר, בכימיה אורגנית יש חללים וספייס, שאם אנחנו מכניסים מולקולות, תמיד זה קורס, it collapse. אז הוא אומר, זה כמו אורח שבא אליך לבית, והוא לא עוזב, הוא נקשר, he attaches כל כך חזק לבית, שאם אתה רוצה שהוא ילך, אתה צריך להרוס, to destroy, להרוס את הבית. אבל לי הסטודנטית, היא ממש רצתה, והוא אמר, אוקיי, טוב, אז הוא התחיל לעבוד, והוא ראה איך אנחנו יכולים לייצב, to stabilize, והוא הצליח, הוא עשה עבודה מאוד גדולה, וזה היה בנייצ'ר, והסטודנטית הזאת, היא אף פעם לא סיימה את הדוקטורט, אפילו שהיא הייתה מאוד מאוד חכמה, והוא אמר ש20 שנה אחרי שהוא גילה שהיא הייתה מאוד ענייה, very poor, והיא בזמן הזה הייתה מוכרת פרחים ברחוב כדי לקבל קצת כסף, וזה מאוד עצוב שהאנשים חכמים האלה שיכולים לעזור לכולם צריכים לעבוד כל כך קשה, והיא לא יכלה לסיים את הדוקטורט. אז הקבוצה של יאגי המשיכה לעבוד ולנסות לחזק את המבנים, structures, לחזק את המבנים שכדי שהם לא יקרסו, they wouldn't collapse, לא יקרסו כל פעם שמכניסים בפנים מולקולות. וזה לא רק יאגי והקבוצה שלו עשו, זה בכל העולם, וביחד איתו בפרס נובל קיבלו גם פרופסור ריצ'רד רובסון מאוסטרליה, ופרופסור סומסו קיטגווה מקיוטו ביפן. אז בכל העולם אנשים ניסו להבין איך לעשות את הדבר הזה ולהפוך את המבנים שיהיו יותר ויותר חזקים. למה זה כל כך חשוב? בגלל שבמבנים, these structures, במבנים האלה יש הרבה מאוד נקבוביות. נקבוביות זה pores או porous, משהו כזה, כמו pores שיש בפנים. אז יש נקבוביות. ואם אנחנו מכניסים מולקולות בפנים ומוציאים אותם, זה נהיה קצת כמו ספוג, like a sponge. וזה משהו מאוד מעניין, וב20 שנים האחרונות כתבו יותר מ100,000 מאמרים, articles, יותר מ100,000 מאמרים על החומרים האלו. ופה בטכניון הפרופסור אהוד קיינן, הוא מסביר, הוא אומר שזה ספוג, it's like a sponge, אבל זה מולקולרי, וזה מקבל בפנים מולקולות קטנות, גזיות מגז, ואם אנחנו בדרך כלל יש להם הם לוקחות הרבה מקום, אבל כשהם בתוך הספוג, inside the sponge, הם יכולות להיכנס הרבה בגלל כל הנקבוביות, the pores, הם יכולות להיכנס. אז זה קצת כמו הוקוס פוקוס, הם מדברים על הארי פוטר, אוקיי? הם אומרים, אנחנו יכולים לקחת הרבה מאוד גז, ולהכניס אותם בפנים, בסדר? וזה הכל מאוד קטן, זה אבקה, זה פאודר.
ואז אחר כך אנחנו יכולים להוציא אותם ולקחת אותם פשוט אם אנחנו משנים את הלחץ, משנים את הטמפרטורה. אז לדוגמה, אפשר לקחת CO2, בסדר? CO2 ופשוט להכניס אותם ואז לעשות מזה חומצה קרבונית, בסדר? כל מיני דברים. אז זה מאוד מאוד עוזר לזיהום. pollution. אז יאגי, ואם יש פה כימאים, chemist, אם יש פה כימאים שמבינים יותר טוב, אולי תסבירו למטה בקומנט סקשן, בתגובות, ותגידו אם אני עושה טעות, כי אני קוראת מה שהם מסבירים, אבל בטח אני לא ממש מבינה, כי זה לא התחום, it's not my specialty, זה לא התחום שלי. אז מה שהוא עשה, הוא החוקרים של יאגי ב-1999, הם הצליחו לבנות חומר, material, חומר חדש, שקוראים לזה MOF5, MOF5. והוא באמת, הוא אמר, זה נראה כמו יהלום, ויאגי, פרופסור יאגי, שאנחנו כבר אוהבים ומכירים, הוא אומר, זה הדבר הכי הכי יפה. הוא כל כך רוצה שזה יהיה יפה. והוא אומר, זה לא רק יפה, הוא אומר, בפנים יש את השטח פנים, the surface, the inside, הוא פשוט הכי גדול שאי פעם נוצר, the largest surface, inside surface that it was ever made, בסדר? עם הכי הרבה נקבוביות, the most amount of pores. אז אפשר להכניס לזה ולארוז, to pack, הרבה חומר בתוך משהו מאוד קטן. אז הוא אומר, גדעון לב, וואו, אתה בטח זוכר את הרגע הראשון שאתה ראית את החומר החדש, this new material. והוא אומר, פרופסור יאגי, הוא אומר, אי אפשר לתאר, you can't explain. אתה מלא בהתרגשות, אני כמעט, הייתה לי סחרחורת, I was dizzy, ואז אתה נבהל, you get startled, אתה חושב, וואו, אני אספר לכל העולם, אני אכתוב על זה מאמר, אני שברתי את השיא, I broke the raft, the top של כל השיאים של הנקבוביות of the pores, ועדיין לא הייתי בן 35. הוא אומר, אנחנו היינו בשוק, ועשינו את זה עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, והלכנו לעוד מעבדה, lab, ועוד מעבדה, ועוד מעבדה, ואולי אנחנו פספסנו, maybe we missed, אולי פספסנו, והוא אומר, זה הרגשה שהיא משנה changes, משנה לך את החיים. אתה מרגיש פתאום כמו super-human, אוקיי? והוא אומר, גדעון לב אומר לו, ובאמת אתה היית ממש צעיר, נכון? אתה היית מדען, scientist ממש צעיר, ובלי ניסיון, without experience, והוא אומר, נכון, ואני רוצה לומר לכל הצעירים, the young people, שאפשר לעשות עבודה אמיתית ודברים בכל מקום בעולם. אם אתה סקרן, if you're curious, ואתה מסתכל בפוקוס על משהו, אפשר לגלות דברים שישנו את כל העולם וגם את העולם שלך. הוא אומר, ברגע פתאום כל העולם הכיר אותי, בגלל שהתקשורת, המדיה דיברה על זה, ואנשים התחילו לדבר על זה, וזה היה כל כך מפורסם. אז גדעון לב אומר, אוקיי, רגע. הוא אומר, זה היית חלק מאוניברסיטה, אתה היית באמריקה, זה לא כל מקום, הייתה לך מעבדה, lab, בסדר? זה לא כל מקום בעולם. אז הוא אומר עוד פעם, מה שהכי חשוב זה הרצון, your desire, בסדר? הרצון שלך, your will. הוא אומר, הטבע, nature, הוא עשיר כל כך, באמת, מה זה? זה פשוט כל כך עשיר, והוא אומר מלא בכל כך הרבה דברים שאפשר לגלות. הכל רק מחכה. כל אדם יכול לגלות את זה. זה נכון זה עוזר אם יש לך מעבדה, lab, אבל בעולם של היום כמעט כל בית ספר, כמעט כל מדינה יש דברים, ואם לאנשים יכולים לרצות, הוא אומר משהו מאוד יפה, הוא אומר, לאנשים יש הרבה יותר
כוח ממה שהם חושבים. אני מאוד אוהבת את זה, הוא אומר עוד פעם, אנשים יש הרבה יותר כוח, much more power, ממה שהם חושבים, than what they think they do. והוא אומר, אני רוצה גם לדבר להורים, הוא ממש חמוד, הוא ממש מחנך. הוא אומר, אני רוצה לדבר גם עם ההורים. אני רוצה להגיד, אתם צריכים לתת לילדים לחקור, to research בצורה עצמאית, in an independent way. בסדר? הוא אומר, ההורים שלי נתנו לי הרבה אהבה, אבל הם רצו שאני גם אהיה תלמיד טוב. כל הזמן הם היו בודקים את הציונים, the grades, כל חודש. ואז הוא אמר להורים שלו, הוא אומר, אני אמרתי לכם, אבא, אמא, אני לא רוצה לדבר איתכם על הציונים שלי. I don't want to talk about my grades anymore. אני לומד בשביל עצמי. והוא אמר שהם הקשיבו, הם כיבדו את זה, אוקיי? They respected it, והם נתנו לו. וגם הסיפור שהוא סיפר על איך שהוא אמר, אבא, אני עושה את זה בדרך שלי, ואבא שלו כיבד את זה. אז הוא אומר שההורים צריכים לא לשלוט, to control, לא לשלוט יותר מדי בחיים של הילדים שלהם. ילדים צריכים לדעת איך הם יכולים לעבוד עם כאוס, עם חוסר סדר. אני חושבת שזה מאוד מאוד מעניין שהוא מדבר על חוסר סדר, וכל החיים שלו באמת הוא עושה סדר, והוא הופך דברים ליותר יציבים. structure, פה זה קצת פסיכולוגיה שלי, אבל הוא באמת בא מכאוס. ההורים שלו היו הורים מאוד מאוד טובים, אבל המשפחה שלו עברה טראומה, והוא חי בחיים מאוד כאוטיים ומאוד קשים, והוא הצליח לחזק, זה לא סתם שהוא מדבר על המולקולות האלה כמו בית, בסדר? כמו בית שצריך לחזק אותו. אז הוא הצליח, ובאמת הוא אומר, אני לא התחתנתי, אני רק עובד על מולקולות. אז אפשר לראות שהוא באמת הקדיש, הוא הקדיש את החיים שלו באמת לעשות דברים שיהיו יותר ויותר ויותר יציבים, more stable, והוא הצליח, ואני חושבת שזה פשוט כל כך מעורר השראה. It's so inspiring, זה מעורר השראה. והדברים שהוא עשה, הם, אם מסתכלים, אם אתה או אני ואנחנו לא כימאים, אנחנו מסתכלים על זה, זה נראה כמו סוכר, אוקיי? סוכר לבן. אבל אם אנחנו עושים זום ומסתכלים עד הרמה האטומית, אנחנו רואים שזה לא באמת סוכר, שיש הרבה מאוד, הוא קורא לזה, בנובל הם קראו לזה חדרים, אוקיי? אז זה עוד פעם כמו בית, בסדר? אז בכל גרגר, every grain, בכל גרגר יש מיליארדים של חורים קטנים, של חדרים. והוא מדבר קצת על דבורים, bees. הוא אומר, אם יש אולם גדול, a massive hall, בסדר? ויש 100 דבורים, בסדר? אז הם עפות, אבל אם אתה תכניס דבש, אם אתה תכניס יערת דבש, כל הדבורים באות וייכנסו לתוך היערת דבש. ואז אתה לקחת את כל הדבורים ושמת במקום קטן. אז הוא אמר שגם אצלו החומרים, these materials, הם כמו דבש בשביל הדבורים. הם מושכים את כל המולקולות, ואז ככה הוא בונה את החומר שכל המולקולות באות ונצמדות, and they glue לקירות של החדרים, ויש יותר ויותר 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 מולקולות שאפשר להכניס בפנים, וזה ההוקוס פוקוס. אז הם דיברו גם עם פרופסור עידן הוד, שהוא מאוניברסיטת בן גוריון, והוא אומר שזה המשפחה של החומרים עם שטח פנים, surface, הכי גדול שאנחנו מכירים. הוא אומר שאם, זה משוגע, אם אנחנו ניקח גרם אחד של האבקדס פאודר, ואנחנו נעשה מזה משהו דו-ממדי, two-dimensional, זה היה כמו מגרש כדורגל, אוקיי? אז זה שטח פנים ענק, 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 ענק.
והוא אומר, פרופסור הוד מסביר שבגלל הדברים האלה אנחנו עושים דברים חדשים שהוא אומר אלפים של קבוצות מחקר עכשיו יכולות לעשות, יש לזה פוטנציאל מטורף ואנשים עושים דברים חדשים שאף פעם לא יכלנו, ואפשר היום מה שהם מנסים, הקבוצה של פרופסור הוד, הם מנסים לקחת לדוגמה לקחת פחמן דו-חמצני, CO2, ולשים את זה בפנים ולהפוך את זה לדלק, into fuel, בסדר? אז יש הרבה מחקרים עכשיו שעובדים עם החומרים with this material. ועכשיו הכתבה סוף סוף מדברת עם מה שאנחנו התחלנו, שזה באמת שאפשר לקחת מים, להפיק to produce, לקחת מים מהאוויר, from the air, בסדר? אז זה ממש מעניין, בגלל שאנחנו יכולים לתכנן to plan, לתכנן את זה, אפשר לעשות אותם בווריאציות שונות, וכל אחת מושכת סוג מסוים של מולקולה, אז אפשר לעשות כאלה שמושכים CO2, מושכים מים, והוא יכול לקחת כל כך הרבה, בסדר? אז אפשר לקחת חצי ליטר, אפילו לפעמים בכמה דקות או כמה שעות. ואז אפשר לקחת להוציא את המים, בסדר? ואפשר לעשות את זה, הוא אומר, אפשר פשוט אלפי ליטר של מים כל יום לאורך שנים פשוט מהאוויר. וגם פה, סליחה, פרופסור יאגי, אני כל כך מכבדת אותך, אבל אני רוצה קצת פסיכולוגיה באמת, כי אני חושבת שהוא גדל בבית בלי מים. וזה פשוט מדהים שהוא רק רצה יופי, הוא רצה דברים יפים, והוא הרגיש את הקשר העמוק הזה לצורות היפהפיות, these beautiful forms, ואז הוא עשה עוד יותר ועוד יותר וחיפש יציבות, ועכשיו אחרי זה כל כך פואטי שאחרי הכל הוא מצא משהו שיכול לעזור לאנשים שאין להם מים בבית. זה באמת כל כך מדהים וכל כך מיוחד. וגדעון לב שואל, אז צריך לחות גבוהה, high humidity, אז אנחנו יודעים, הוא אומר, זה עובד אפילו במדבר, in the desert. הוא אומר, בעמק המוות in the Death Valley בקליפורניה, שם אפשר אפילו להוציא מים. וזה 6-7 שנים, ואפשר לקחת את המים בלי שום זיהום, pollution, ובלי שום אובדן. אז הוא שואל, אוקיי, יאללה, אז מתי אנחנו כבר נוכל לעשות מים? אז הוא אומר, יש כבר חברה, a company, שעושה מכשירים, machines כאלה, והם כבר עושים משהו שהם רוצים לעשות 100 ליטר מים של יום, אפשר על חשמל, אפשר אנרגיה סולרית, כל מיני דברים, ובאמצע 2026, שזה עכשיו, אז אני לא יודעת, הם רוצים להתחיל לעשות לכל האנשים, אני מחכה, רוצה לשמוע מה יקרה. הוא אמר בסוף, וזה באמת כל כך מרגש, so moving, המטרה בסוף שהמכשירים, this machine, יגיעו לבתים של אנשים במקומות שגרים בכפרים, in villages. הוא אומר, אין שום סיבה פשוט לא לעשות את זה. פשוט צריך לאט לעשות את כל הבדיקות, לעשות פיילוט, ובלי צריך, אז לא צריך, ומכשירים כאלה עובדים 6 או 7 שנים. ועכשיו גדעון לב אומר שכשהוא היה ילד, יאגי היה לפעמים צריך לקום עם הזריחה with the sunrise, כדי ללכת לקחת מים. בגלל שלא תמיד היה מים, ולפעמים היה רק כמה שעות בשבוע. ואולי עכשיו הוא עשה משהו שיעזור לאנשים בכל העולם להשיג מים. הוא אומר, זה משהו, הוא מחייך, פרופסור יאגי, ואומר, אנחנו מצאנו מקור חדש למים. זה לא משהו שקורה כל יום. ועכשיו אפשר להשתמש במים שנמצאים באוויר,
גם לשתייה וגם לחקלאות, agriculture, וגם לכל שימוש אחר. וגם בעולם של ה-CO2, פחמן דו-חמצני, זה ממש מתחיל להיות בעולם שלנו, מתחיל להיות שימושי, useful, ובקנדה יש חברה, a new company שקוראים לה Svant Technologies, לא new company, אבל היא התחילה משהו חדש, היא שמה $150 מיליון, והם התחילו לבנות מכשירים במקומות שעושים בהם מלט. מלט זה סמנט, ובתוך המפעל, inside the factory, בתוך המפעל הם שמים, וזה לוקח את ה-CO2 באוויר. וזה מאוד מאוד חשוב בגלל, אני לא ידעתי, אבל CO2 ממקומות שעושים מלט, מפקטוריז שעושים סמנט, מלט, זה 8% מכל ה-CO2 בעולם. זה ממש מעניין. אז זה מאוד מאוד חשוב. אז הוא אומר, אז רגע, אבל אולי אפשר פשוט לקחת CO2 גם פשוט מכל האוויר. אז הוא אומר, נכון, אפשר. המולקולות האלה של CO2 הן מאוד מאוד צפופות, they're very crowded, וזה לא כל כך קשה לקחת אותם. אז אנחנו עושים את זה, הוא אומר, ואנחנו יכולים לעשות את זה. צריך אולי 600 מפעלים, 600 factories, והוא אומר, ואפשר לקחת ולאסוף, to collect, את כל ה-CO2 שאנחנו בני אדם שמנו באטמוספירה. אז הוא אומר, אומייגאד, אז גדעון לב אומר, אוקיי, אז אולי אם אנחנו נעשה 600 מפעלים, factories כאלה, אז הוא אמר, הוא מאוד צנוע, הוא אומר, אני אמרתי 600 כי זה בערך המספר של הערים הגדולות בעולם עם 1,000,000 אנשים. אם בכל עיר גדולה יהיה מפעל, אפשר באמת לשאוב, to collect, את כל ה-CO2, את כל הפחמן הדו-חמצני, האקסטרה שיש באטמוספירה בתוך 3.5 שנים. אני ממש בשוק, אני שומעת את זה, ואני חושבת, וואו, זה הדבר הכי חשוב, אולי כדאי קצת לדבר עם פוליטיקאים על זה. והוא אומר שמה שיפה בכימיה, שאנחנו כל הזמן עובדים, ואולי זה יהיה יותר ויותר יעיל, efficient, ואז לא צריך, אפשר רק חצי, אולי אפשר רק 300, או מפעל, factory יותר קטן. אז הוא אומר, רגע, אפשר לפתור בדיוק מה שאני חושבת, אפשר לפתור את בעיית זיהום, the pollution, זיהום של האטמוספירה? הוא אומר, כן. בטח, הבעיה המדעית, scientifically, הבעיה המדעית, אפשר לפתור את זה. זה לא הגזמה, this is not a cliché, זה לא קלישאה, זאת עובדה, this is a fact, בסדר? הוא אמר, אנחנו הראינו ב-2024, אנחנו כתבנו מאמר, an article, שבו אנחנו הראינו, we showed שה-CO2 באוויר הפתוח של ברקלי, ה-CO2 נכנס לתוך החומר, the material שלנו, ועשינו את זה יותר מ100 פעמים, ואפשר לעשות את זה שנים, ואנחנו כבר מתחילים, הנה. אז יש עדיין עבודה שצריך לעשות, צריך להגדיל את הכמויות, אבל המדע והטכנולוגיה נראים מאוד מבטיחים, very promising. ואז הוא אומר, אני רוצה להסביר שזה לא צריך הרבה מאוד אנרגיה, בסדר? הוא אומר, וזה פשוט מדהים, אפשר לעשות את זה רק עם הקרניים של השמש. עד היום, כל דבר שאנחנו עושים צריך לחמם ל-500 מעלות צלציוס, צריך הרבה מאוד אנרגיה. אבל עם המכשירים שלנו, אפשר לעשות את זה עם 50 מעלות צלציוס, אוקיי? רק 50, וזה אומר שאפילו רק עם השמש. אז הוא אומר, השאלה של ספיחה, the absorption, הספיחה של ה-CO2, של הפחמן דו-חמצני,
הוא אמר, זהו, זה כבר לא שאלה מדעית, it's not a question of science, זה שאלה חברתית, it's a social question. אם אנחנו, האנשים שגרים פה בעולם הזה, אם אנחנו חושבים שזה חשוב ואנחנו רוצים לטפל בזה. אז גדעון לב הוא שאל את קיינן, את פרופסור קיינן פה מישראל. הוא אמר, מה אתה חושב? אז הוא אומר, אוקיי, זה ייקח הרבה שנים, אבל אפשר. הוא אמר, אתה חושב שאפשר באמת לתקן, to fix, לתקן את הזיהום? אז הוא אומר, אפשר. ויש לנו את הפתרון הכימי, אבל אנחנו צריכים לחשוב איך מבחינה הנדסית, from an engineering point of view, איך מבחינה הנדסית, איך אנחנו עושים את זה. אבל אם יש לנו את העיקרון, the principle, את העיקרון הכימי, זה פשוט רק צריך סבלנות וצריך לחשוב שזה חשוב ולתת את הכסף. ואז הוא אומר, זה עם המים, הוא אומר, זה לא צריך שנים, זה כבר עובד, עדיין אני ואתה לא יכולים לקנות, אבל זה יגיע, וזה ממש ממש קרוב, בסדר? זה כמו שאנשים עושים תרופות, medicine, אנשים, חברות, companies, חברות גדולות עושות תרופות, אז לוקח זמן, רגע, יש לי שמש, אני אשים את המשקפיים המגניבות שלי, אז לוקח זמן עד שהתרופה מגיעה מהחברה אל המדפים, to the shelves, זה פשוט לוקח זמן, בסדר? אז הוא אומר שהטכנולוגיה הזאת היא כבר ממש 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 מתקדמת, וזה מאוד מאוד קרוב להגיע למדפים, to the shelves, וזה מדהים בגלל שהבעיה של המים היא אחת הבעיות הכי גדולות של האנושות, ואני לא ידעתי, אבל הוא אומר שמעל שני שליש, 2/3 מהאנשים בעולם לא יודעים אם יש להם מים, בסדר? אין להם מספיק, זה לא נקי, ומיליונים של אנשים מתים כל שנה מבעיות במים, מזיהום, pollution של המים, ועכשיו יכול להיות, לא יכול להיות, הוא אומר, אנחנו פותרים, we're solving it, וזה מטורף, וזה משהו שיקרה, it's gonna happen. אז הוא אומר, וואו, אז basically, גדעון לב אומר לפרופסור הוד, הוא אומר, basically מה שיאגי מציע זה פשוט, it's simple. אז הוא אומר, כן, זה פשוט, והיו אפילו אנשים שחשבו על זה לפניו, אבל אפשר לחשוב על משהו ואפשר ממש ממש לעשות את זה. אז הוא אומר, תסתכל על חברה, company כמו אמזון, גם באמזון יש דברים פשוטים, אבל רק אמזון הצליחה לעשות את זה. ויאגי הוא גם מאוד מאוד חכם וגם מדען, סיינטיסט מאוד טוב, אבל גם הוא יודע איך לעשות דברים. והוא בנה אימפריה מדהימה, והוא קיבל המון המון כסף, והוא כתב מאמרים, articles, מאמרים מדהימים ופטנטים, והוא עשה דברים בכל העולם. אז כאן בטח נכנס גם AI, בסדר? ודווקא בגלל שיאגי גילה כל כך הרבה סוגים של חומרים, materials, אז לא יודעים, זה קצת קשה, יש כל כך הרבה חומרים שאפשר לעשות. אם אתה רוצה לעשות איזה אפקט בעולם, איך תדע בדיוק מה אתה צריך, איזה מבנה, what structure, ובשביל זה עכשיו עם AI אפשר פשוט לעשות, פעם היו צריכים ממש לבנות, to build את המבנה ולנסות, וזה לוקח שנה או שנתיים, והיום עם שבועיים פשוט עושים מודלים, והוא אומר, יאגי אומר שאפשר ממש ממש לעשות הרבה דברים כל כך מהר, ולמצוא בדיוק את החומר, the material, את המבנה, the structure, בדיוק את המבנה שמתאים. אז הוא אומר, וואו, גדעון לב אומר לו, אתה ממש אופטימי, אוקיי? אתה ממש אופטימי וזה כיף. אני הייתי מאוד פסימי לפני השיחה שלנו. והוא אומר, כשהחברה האנושית, the human society, החברה האנושית רוצה למצוא פתרון, היא מצליחה. הוא אומר, אין בהיסטוריה אף דוגמה, there's no example, שסותרת את זה, that's against it. איזה משפט של מדען, אני אוהבת את זה מאוד, אני אגיד את זה עוד פעם. הוא אומר, תמיד, 100% מהפעמים בהיסטוריה, כשאנחנו בני אדם רצינו למצוא פתרון, אנחנו הצלחנו.
אוקיי? אז הוא אומר שהכוח החזק ביותר זה מדע. זה מדע. אבל הוא אומר, גם מדע זה סייאנס, אבל גם מדע לא יכול לעבוד אם יש רגולציות ויש שליטה, control, צריך מדע חופשי. אם החברה, society, אומרת לך מה לעשות, בדיוק אם היא אומרת מה לא לעשות, זה הרבה בעיות, וזה מה שאנחנו למדנו, שצריך חופש, כי מדע, אני כל כך אוהבת את האדם הזה, גם כילד הוא היה צריך חופש, הוא רצה לעשות את הדברים בצורה חופשית, וזה מה שהוא מאמין, והוא אומר שזה צריך לשמור. הוא אומר, אנחנו צריכים להרגיש חופשי לדבר על מדע עם כל אדם, זה לא משנה, ופה זה קצת פוליטיקה, הוא אומר, זה לא משנה מאיפה הוא, איזה מדינה הוא נולד, או על זה אני חושבת כנראה הוא מדבר על BDS, למרות שהוא לא אומר את זה, אבל יש הרבה עכשיו אקדמיות ואוניברסיטאות וחוקרים שלא רוצים לעבוד עם אוניברסיטאות בישראל, וזה בעיה מאוד מאוד גדולה. אז הוא אומר, זה לא משנה מה האדם חושב פוליטית ומאיפה הוא מגיע, המדע זה שפה שכולם יכולים לדבר ביחד. איזה יופי, הוא אומר, גם חברים וגם יריבים, adversaries. הוא אומר, אנחנו יכולים ביחד לדבר ולתקשר and to communicate. וזה גם לדבר על עובדות, about facts, להתווכח, to argue, ולהשתמש בשביל כל העולם. ואם אנחנו שמים פוליטיקה לתוך המדע, זה מפסיק לעבוד. אז יאגי הוא ביקש שהראיון, this interview, יהיה מדע. הוא לא רצה פוליטיקה בכלל. הוא מספר שהוא שם הרבה זמן ומאמץ לבנות קהילות, communities של מחקר בהרבה מדינות, בווייטנאם, במלזיה, בערב הסעודית, בירדן, באמירויות, אמרייטס, והוא שומר גם באמת על קשרים עם הרבה חוקרים ישראלים, והוא באמת קיבל את פרס וולף, שזה יפה, זה פרס ממש חשוב בישראל, ושליש מהאנשים שמקבלים את פרס וולף, אחר כך מקבלים פרס נובל, והוא גם באמת ב-2018 הוא קיבל פרס וולף, ואחר כך הוא קיבל פרס נובל. והוא אמר שההודעה על פרס וולף ב-2018 הגיעה בדיוק ביום הולדת, והיו אנשים שאמרו לו, זה ישראל, אל תיקח בגלל שהוא פלסטיני. והוא אמר, לא, אני רוצה, מדע צריך להיות, זה האמונה שלו, מדע צריך להיות חופשי. והוא בחר לקבל את הפרס, והוא גם בא ודיבר עם אנשים, וכשהוא בא לישראל בשביל לקבל את פרס וולף, הוא הגיע למסמיע. והוא אמר, כשאני הייתי ילד, ההורים שלי דיברו על הכפר, the village, כל הזמן. זה היה the good old days, הימים הישנים והטובים. והוא אמר, כשאני הגעתי לשם, אני אכלתי, זה הבית ספר, זה התחנת דלק, the gas station, והכל היה סיפורים. ופרופסור אהוד קינן מהטכניון, מי שמדבר פה בכתבה ועובד עם הטכנולוגיה של פרופסור יאגי, הוא לקח אותו למסמיע, הוא לקח אותו לכפר, והוא צילם תמונה שלו עם אחד מהבתים, הבית היחיד, the only, היחיד שממש נשאר שם בכפר מהזמן שההורים שלו גרו שם בכפר, והוא עמד הרבה מאוד זמן, הוא מסתכל על החומוס, החומוס והשדות של החיטה, the wheat, ואז הוא צילם את השיבולים, the cereal, הוא צילם את השיבולים, והתמונה הזאת נשארת איתו עד היום מעל שולחן האוכל בבית שלו בברקלי.